לתפקיד נשיא בית המשפט העליון הבא אחרי חיות, בצעד דרמטי וחסר תקדים. מודיע היום השופט יוסף אלרון על הגשת מועמדות לתפקיד. מיד לאחר מכן מסירה אותו הנשיאה חיות מהרכב השופטים שצפוי לדון בשבוע הבא בעתירה לעניין הוועדה לבחירת שופטים. במקביל, מוקדם יותר היום לוין משגר מכתב חריף ליועמ"שית, אחרי שזו מביעה תמיכה בעמדת העותרים בקשר לכינוס אותה ועדה. מיד נעשה סדר בהכל, אבל תחילה אליך, יאיר אלטמן, אתה עם המרוץ לנשיאות העליון, שהופך היום דרמטי במיוחד. אלרון בעצם רוצה להתמנות במקום יצחק עמית, שנשמע אותו עוד מעט בעניין אחר, שלפי שיטת הסניוריטי הנהוגה בישראל, הוא אמור להיות הנשיא הבא. נכון, זה דרמה של ממש, למעשה אירוע חסר תקדים. פעם ראשונה יש לנו שופט שלא מקבל את השיטה, הולך נגד הזרם ומגיש את המועמדות שלו לנשיאות העליון, הוא רוצה להיות הנשיא הבא. יהיו לנו בעצם פעם ראשונה שני מועמדים. בדרך כלל אנחנו רגילים שהשופטים מאוחדים סביב מועמד אחד לנשיאות, שהוא בעצם לפי שיטת הסניוריטי השופט הבכיר ביותר, ויהיה מאוד מעניין לראות באיזה מבין המועמדים, השופטים שנמצאים בוועדה לבחירת שופטים, צפויים בסוף יחליטו לבחור. מה שכן, הוועדה הזאת היא גם לא צפויה להתכנס בקרוב, ויש כאן עוד דרמה. השופט יצחק עמית נחשב לאחד מהשופטים האקטיביסטים ביותר שקיימים היום, ואילו השופט יוסף אלרון, לא רק שהוא נחשב שופט שמרן יחסית, אלא גם כזה שלא הולך עם הזרם, כמו שראינו בדוגמה הזו. וכמו שאמרתם, הנשיאה באמת אסתר חיות החליטה בעקבות ההכרזה שלו להסיר אותו מההרכב שצפוי לדון בחודש הבא באי-כינוס הוועדה לבחירת שופטים. יאיר, תודה רבה. יעקב, אין ספק שמדובר באמת במהלך דרמטי של השופט אלרון. יש לו סיכוי בכלל, או שנוהג זה נוהג ויהיה קשה לשבור אותו? לא יודע אם נוהג זה נוהג. קודם כל, מה תהיה הוועדה לבחירת שופטים? איך תקבע הוועדה לבחירת שופטים? על פי זה תהיה התוצאה. אבל כמה דברים על השופט אלרון. קודם כל, מהשופטים המוכשרים ביותר בבית המשפט העליון, היה נשיא בית המשפט המחוזי בירושלים, בחיפה, ומהרגע שהוא הגיע לירושלים, הוא הפך להיות למוקצה, ממש מוקצה בכל המערכת. הוא ממש מזכיר את היחס של אדמונד לוי, השופט אדמונד לוי, שלא היו אומרים לו שלום. עכשיו, הנשיאה נאור אמרה לאלרון שהוא לא קורץ מהחומר של שופטים. לא קורץ מהחומר של שופטים, כאילו מה? כאילו לאסתר חיות יש כישרון, כאילו לאסתר חיות יש יכולת הנהגה, יש לה יכולת ביצוע. אסתר חיות היא שופטת בינונית עם פסקי דין בינוניים ומטה. כשאני אומר לה בינוניים, אל מול פסקי הדין של אלרון, פשוט בצורה משמעותית. אבל יש לנו פה נוהג שהוא נקבע, מי שהכי ותיק, תארי לך שימנו את הרמטכ"ל על פי הקצין הכי ותיק במטכ"ל, או ימנו בכנסת את ותיק חברי הכנסת. אבל לשנות נוהל לא צריך חקיקה ולא צריך שום דבר, הממשלה צריכה להחליט, ועל רקע, איך נגיד ככה... לא, זה לא קשור לנוהל, זה קשור קודם כל לוועדה. כרגע בוועדה, לפי מה שאני... לא משנה איזה ועדה שלא תהיה, כי הוא אמר בכל הרכב, יהיו בחירות. אז האם הוועדה הזו, יחד עם שני חברים של לשכת עורכי הדין, יהיו בחירות? מה שהיה עד עכשיו זה ששופטי העליון, מה זה שיטת הסניוריטי? שופטי העליון בחרו את הוותיק מביניהם, הציגו מועמד אחד, ועליו הייתה הצבעה. כרגע הולכת להיות הצבעה על שניים, ואני אומר לכם, עמית או אלרון, קודם כל שופט מזרחי, בפעם הראשונה, בפעם הראשונה שופט מזרחי אל מול ההגמוניה הלבנה האשכנזית המתעלה שיש פה במדינת ישראל, שופט מזרחי מציב את עצמו, הסיכוי לא גבוה, אבל בהרכב ועדה נכון, יש סיכוי. בקצרה, ובוא נגיד גם שזו זכותו של השופט להציע את עצמו כמועמד. יש סניוריטי, אבל עדיין הוא יכול להציע את זה. וזה גם, אם מדברים על הרפורמה, ועל מה שרצינו להשיג פה, למרות שכל כך הרבה שופטים... הוא שבר את הכלל. 100%, שבר את הכלל, אבל עדיין יש לו את הזכות לעשות את זה. למה בעצם לא, עורך דין שפר, אין מקום בעולם שבוחרים נשיא לפי הוותק? יכול להיות שצריך לברך שסוף סוף יש עוד מתמודד לתפקיד, לא? דמוקרטיה. אני חושב שזו סכנה גדולה מאוד. דמוקרטיזציה של בית המשפט העליון. אני אסביר מדוע. כאשר ממנים שופט, אנחנו חושבים שהוא שמרן או לא שמרן, אבל ברגע שממנים אותו, הוא בלתי תלוי, והוא יכול להפתיע. הוא בלתי תלוי לחלוטין. מה שיקרה עכשיו, הסכנה, שתתחיל תחרות על לרצות את הפוליטיקאים,
מי רוצה, מי יהיה... ועכשיו אין את התחרות הזאת. עכשיו אין את התחרות הזאת. לא, שיש סיניוריטי. כי הפוליטיקאים הם עבדים. לא. כי הפוליטיקאים הם עבדים. כי הפוליטיקאים הוא עושה את בית המשפט העליון. בייניש הייתה נשיאת בית משפט עליון בינונית. ברדוגו. נאור הייתה בינונית, וחיות הייתה למטה מבינונית. אתה פשוט נמצא באיזה טרלול אחד גדול, שאתם חושבים שזה מגיע לכם, וזה לא שלכם. אני לא יודע מה זה אתם ומה זה שלכם. אתה זה מהפרקליטות. אני לא פרקליטות. אתה פרקליטות. אני אציג לך כרגע עמדה שאתה לא מתמודד איתה, שאומרת לך את הדבר הבא. סיניוריטי זאת לא שיטה אידיאלית, והיא לא בהכרח בוחרת את האדם הטוב ביותר, אבל היא מבטיחה דבר אחד. היא מבטיחה שאין פוליטיזציה בבית המשפט העליון. קשקוש. איפה עוד בעולם יש את השיטה הזאת? יש בכל מיני שיטות, יש... איפה? רגע, רגע, תנו לי רגע. איפה יש בעולם? יש חוקה שמבטיחה... איפה יש את השיטה? תודה, תודה. אבל אצלנו, הבלם היחיד זה בית המשפט העליון. אז אנחנו... אין איזונים בבלמים. בלם למה? אין באמנה אירופית לזכויות אדם, אין שום איזונים ובלמים. טוב, בוא נשמע מילה של עורכת הדין כנרת ברסי. להפוך את זה שם לקרקס פוליטי, זו סכנה גדולה מאוד. נקודה. הסכנה של עורך דין יהודה שפר, שהוא מדבר עליה, זה שההגמוניה לא תמשיך שם, שלא יהיה שם שופט אחד, נשיא בית משפט מחוזי, שאתה מאדיר את אותם אנשים יוצאי פרקליטות, יוצאים החברים שלך, מי שהחליט זה אהרון ברק, אותה אסתר חיות שהתנגדה למינוי של אלרון, לבוא ולדבר על זה ברמת סכנה כשמדובר בשופט עליון, אתה עושה דה-לגיטימציה לבית המשפט העליון עכשיו. כי אם אתה מדבר עליו כאל סכנה, הוא גם לא אמור לשבת בין 15 השופטים. אני לא דיברתי עליו. משפט אחד בקשר לחיות. צריך להתקדם. חיות מוציאה אותו מהרכב שידון בעתירה נגד אי כינוס הוועדה, כשהיא בעצמה ממשיכה ויושבת בעתירות נגד צמצום. זה לא פוליטיקה, זו לא סכנה. לא, זה ניגוד עניינים. אם עניינו יידון בוועדה. חברים, משפט אחד. הוא לא יכול לשבת בבג"ץ על הוועדה. גם היא לא יכולה לשבת בעתירות, ויש לך בעיה עם אנשים שסללו את דרכם לחברות. יש שופטים בירושלים, ובתנאי שמהצד הנכון. שלושת שופטי נתניהו לא טובים מהרגע שהם קבעו לבטל את השוחד, השופט דרורי מרגע שעומד בראשות הוועדה, ועכשיו השופט אלרון. יש שופטים בירושלים, ובתנאי שהם לבנים ומההגמוניה של הפרקליטות. צר לי, כדאי. לא, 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 נפתח לדיון. ממשיכים. אי אפשר לשאול. לא, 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 ממשיכים. זהו, אנחנו קוראים. לא, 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 לא,